אלי קרמי, פוקט פי-סי פריק ואיתי בוקס HTC S710, מכשיר בגודל טלפון סלולרי רגיל, אבל מקלדת נפתחת, מקלדת קוורטי מלאה. מכשיר עם מעבד אומק 200, מערכת הפעלה Windows Mobile 6 סטנדרט, כלומר סמארטפון ללא מסך מגע, תמיכה בבלוטוס 2, Wi-Fi גם B וגם G, יש לו אפשרות להרחבה עם מיקרו SD ובאמצעות ממשק מיני USB ניתן לסנכרן ולטעון אותו כמעט כמו כל מכשיר של HTC, מצלמה 2 מגה פיקסל, אבל המכשיר הזה הוא רק דור 2.5 Edge ולכן לא יגיע לארץ. אני מאוד מקווה שאנחנו נראה את האח שלו, Wings, שתומך גם כן בדור 3.